חלב, למה הם יכולים להגיע הרוסים, מה הם מסוגלים לעשות. ראינו במאה הקודמת בגרוזני, בצ'צ'ניה, איך הם יודעים לחרב ערים שלמות עד שהם מגיעים למטרתם. נקווה שפה הם ידעו לעצור קודם לכן. עמוס, יש שאלה, האם זה חלק מתוכנית סדורה, או זה סוג של תגובה של בהלה? לא זה ולא זה. אני חושב שמול המתווה המקורי, שכנראה הציגו לפוטין, מלחמה קלה, אוקראינה לא קיימת, אוקראינה לא שווה כלום, הצבא האוקראיני לא קיים, הם נתקלים בקרקע מציאות של הפתעה מרה וקשה, והם נחושים. הרי קייב זה לא חלב, כמו שהזכיר ערד, כיוון שזאת הבירה ההיסטורית של רוסיה. הם חשבו שהם יחליפו את השליט, השליט החדש, שליט בובה יעשה סדר כרצונם. זה לא הולך... לא תצטרף, אבל הם רואים שהם נתקלים והזמן הולך ומתמשך, ולכן הם מפעילים מהלכים כוחניים כדי בסופו של דבר לשבור אותם מבפנים. אני חושש שהם יכולים להצליח, אבל המחיר יהיה נורא. תכף נגיע לזה. כמובן, בינתיים אנחנו עם שיירת הלוחמים באורך 64 קילומטרים, שעושה את דרכה לקייב. אלה התמונות שמועברות מהלוויין. קודם כל, אוהד חמו מצטרף אלינו משם. ערב טוב לך. שלום רפי. לכאורה, רק לכאורה, אני מבין, התרחקת מאזור הסכנה. כן, תשמע, אני חייב לומר לך שנדמה שאין שום מקום בטוח פה, רפי, ברחבי אוקראינה, משום שאנחנו כבר עזבנו את קייב, יצאנו בשיירה לכיוון אחד ממעברי הגבול שפרוזים לאורך המדינה. אני אגב מנוע מלומר היכן. נתבקשנו שלא להסגיר את המקום של השיירה שלנו, וממש לפני דקות אנחנו נעצרים כאן ושומעים אזעקה ולאחר מכן נפילה, למרות שהתרחקנו כאמור מהבירה שהולכת, הטבעת הולכת ומתהדקת סביבה, כך שזה המצב, נפילה, אזעקות, אתה רואה מרבית הרכבים נוסעים, בורחים למעשה, נמלטים מכיוון קייב, מעט מאוד רכבים נוסעים לכיוונה של הבירה, גם בשעה הזו, וכאן מאוד מודאגים, רפי, מאוד מודאגים מהדיווחים על אותה שיירה אדירה של כוחות רוסים, 64 קילומטר של טנקים נגמשים, כלי רכב צבאיים וכיוצא בזה, מודאגים משתי אופציות, פעם אחת מניסיון של אותם כוחות רוסים להיכנס פנימה לתוך בירת אוקראינה, והאופציה השנייה שהיא לא פחות מפחידה, כמו שאומרים לי אנשים, שאנחנו נראה מצור ארוך של כוחות רוסים שבלמעשה צרים על העיר ומונעים אנשים, מתושבים, מכוחות להיכנס או לצאת ממנה. אוקיי, אוהד, תודה רבה לך. יש עוד עדכונים ערד על ה-64 קילומטרים האלה של השיירה האינסופית? העדכונים מדברים על כך שמתנהלת ב... מהירות מאוד מאוד איטית, 5-6 קילומטרים לשעה, כשהשאלות נשאלות מה קורה עם זה, למה לא תוקפים עם זה, למה לא תוקפים את זה, איך זה מתנהל באופן הזה, איפה האוקראינים, איפה הגרילה האוקראינית, איפה חיל האוויר האוקראיני, יש הרבה מאוד שאלות, אנחנו לא יודעים לענות עליהן כרגע. יש לך מושג, עמוס, רעיון? כן, שפשוט אין להם יכולת אווירית לתקוף. לפעמים התשובות הפשוטות הן הנכונות. אולי, אבל מערבים, אתה יודע, יש מרי אזרחי, 64 קילומטר שיירה, אתה יודע כמה אפשר לפגע בהם? נשיא אוקראינה, הפתעה מוחלטת, מתגלה כמנהיג. אבל בצד הלא טוב של המנהיגות שלו, שהוא לא הכין את אוקראינה למה שאפשר היה להעריך, בטח הוא היה צריך להעריך, שהיא צריכה להיות מוכנה לעימות עם רוסיה. ולכן הם נראים לי לא מוכנים, הם מאוד אמיצים, הם מאוד מרשימים, הם עוצרים את הרוסים, יש פה הרבה מאוד דברים היסטוריים ממש, אבל בסופו של דבר יחסי הכוחות הם לטובת הרוסים. כן, יש כאן שני דברים מעניינים, שים לב לתמונות האלה, אנשים לא עם בקבוקי מולוטוב ולא עם, אתה יודע, כלי נשק, פשוט בגופם מנסים לעצור כך את השיירה שעושה את דרכה. מצד שני, כנראה יש כאן מודיעין בקטע הזה רוסי מאוד מדויק, אם הוא ידע... שלמרות שהוא מה שנקרא כמו, אתה יודע, ברווז צולע, הוא ידע שאין להם את היכולת לפגוע בו. אני חושב שהמודיעין הרוסי לא יצטיין פה בניגוד למודיעין. בנקודה הזו, לא, לא מדבר על נקודה. רק על זו אני מדבר. וזה לא צריך מודיעין, זה CNN מספיק. לא, אני אומר... לא, אני אומר... להוציא לדרך שיירה של 64 קילומטרים במהירות איטית כזו ולחשוב שאף אחד לא יפגע בו? תראה, אני חושב שפוטין, אני לא יכול להוכיח את זה כמובן, אבל פוטין לא קיבל תמונת מודיעין אסטרטגית אמינה כבסיס להערכת מצב. אני חושב שתיארו לו את זה כאיזה סיפור יחסית קל, וזה לא. וגם אם הוא ינצח, המחירים הם מאוד כבדים. אבל בסופו של דבר, הנחישות שלו להשיג את היעדים האסטרטגיים, היסטוריים, היא כל כך בחיבור ליכולות הרוסיות ולאכזריות שלהם, כמו שערד הזכיר קודם, מקומות אחרים,
אני חושב שבסופו של דבר זאת המגמה עכשיו. כלומר, אתה אומר, בסופו של תהליך הוא יצליח להקים שם ממשלת בובות. הוא יצליח, אבל רק המחירים הם מאוד כבדים, ויש פה גם עוד הפתעות, איך המערב יתארגן, תחת מנהיגות ארצות הברית, מה נאטו יעשה, מדינות שבחיים לא הייתה חולם, מוכנות לנקוט צעדים צבאיים, לספק נשק. יש פה, מלחמות יוצרות שינוי, ויש פה הרבה הפתעות. חוץ מדבר אחד שלדעתי לא היה הפתעה, שהוא אכן פוטין החליט להיכנס לאוקראינה, המודיעין האמריקאי והבריטי הפינו את זה נכון, וניתן היה להעריך שכך זה יהיה. אבל לא את המחיר ואת הממדים של ההתנגדות והמנהיגות של צלנסקי, אני חושב שלא הציגו לו, וגם אין מי שאמר לו דעה אחרת. ובינתיים מי שסופגת את האש הכבדה ביותר, חרקוב, שנבין עד כמה המכה היא קשה, כך נראתה העיר בשיאה, תוססת, מלאת חיים. העיר השנייה בגודלה באוקראינה, וכך היא נראית היום. אפורה, אפלה, עם נזקים כבדים. הרב שלמה סגל מצטרף אלינו משם, שלום. ערב טוב, רפי. קודם כל, יש לך מושג איך זה נראה מחוץ לבית שאתם נמצאים? בחוץ רחובות ששוממים, יש לך, אתה יכול לראות חיילים בכל פינה, במיוחד במרכז העיר, הם מתחבאים בכל מיני פינות, בכל מיני מקומות. יש מקומות שהם שמו מחסומים שלא יתקרבו אנשים. אפילו ברחוב שלי מישהו ניסה להתקרב והיה עירייה באוויר והוא נעצר. ככה היה פה אתמול בבוקר. כמה זה שכיח אגב הזעקות והפצצות ביממה הזו? אני חושב שבשעות האחרונות היה כמה שעות של שקט, אבל התפנית שכעת התחילו במרכז העיר להפגיז, וככל שזה מתגבר אז החשש עולה. מה, יש תוכנית מילוט אם וכאשר? מילוט, זה נשמע קצת אולי מבהיל, אבל האמת היא שאין הרבה דרכים לצאת. אפשר לקחת רכבת, הרכבות מפוצצות, יש עדיפות לנשים וילדים, אתה לא יכול לקחת הרבה דברים, ותחשוב שמשפחה גדולה רוצה לצאת עם ילדים, זה עוד יותר לא פשוט. אבל כרגע הרב, ה-state of mind, אתה מוצא עצמך שם בבית... מתלבט לצאת, לא לצאת, או עדיין מאמין שאפשר להדוף את הרוסים, לא. או אוטוטו הם ברחובות. גם אם אתם ברחובות חרקוב, אני לא חושב שזה סוף העולם, כי אנחנו לא המטרה שלהם. אם אנחנו נמצאים במקום מוגן, למשל בית כנסת, שהוא מאכלס עכשיו עשרות יהודים, אני לא חושב שמישהו יפגע בו. יש שם גם אוכל וגם מקום לישון, יש שם הכל. אז זה לא שזה... גם לישון פה זה לא סוף העולם. אני באופן אישי... אנחנו משתדלים. באופן אישי, אנחנו באמת עושים חשבון ורואים מה הכי נכון לעשות. אוקיי. תחזיקו מעמד, הרב שלמה סגל. תודה. כל טוב, תודה רבה, בהצלחה. כן, בינתיים ערד ידיעות של המודיעין המערבי על מצבו של פוטין. כן, פוטין במצוקה. מתוסכל מאוד מכישלון המהלכים על הקרקע. מתוסכל גם מאוד מעוד דבר שהוא לא העריך נכון. לא העריך את לכידות המערב, כפי שאמר עמוס קודם לכן, נוצרים פה דברים חדשים, סיטואציות חדשות, שהוא לא העריך אותן. הוא האמין שהוא ישבור את המערב, עוד לפני שזה התחיל, אמרנו שהוא לפחות יצליח לאחד את השורות, אבל כשבמערב רואים מה קורה על הקרקע באוקראינה, כולם מתגייסים. הגרמנים עושים דברים שאף אחד לא האמין שיעשו. בינתיים גם מדווחים שלא כל כך מגיע לקרמלין, אני מבין. הוא מאוד מאוד מבודד. אנחנו יכולים להסתכל אולי על התמונות שעברו בימים האחרונים. אתה זוכר את השולחן הגדול שהוא ישב מול מקרון. אז ההסבר הוא שהוא גרמפוב. זאת אומרת, הוא מאוד מאוד מפחד ממחלות בגלל הקורונה. הוא דורש לשבת רחוק מאנשים שלא נבדקו כמוהו. אבל גם הצוות הקרוב שלו, יושב מאוד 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 רחוק ממנו, במרחק של מטרים ארוכים. אנחנו מבינים מהדיווחים שתודרכו בהם בערב, אמש, בבריטניה, שהוא מנותק מהסביבה שלו, הוא מקבל דיווחים, לא נמצא בקרמלין רוב היום, נמצא כנראה במעון הרשמי שלו. הקרמלין זה לא עובד עם חללים פתוחים, שם אתה אומר. זה לא סביבת העבודה. לא סביבת העבודה, הנוחה לו. עם זכוכיות כאלה. עמוס, כמה אתה מתייחס ברצינות למודיעין כזה? אני חושב שהמודיעין האמריקאי והבריטי, שניהם במיוחד, מצטיינים פה באירוע. קודם כל, הם קראו נכון את ההכנות. לא, אני מדבר על מידע, על פוטין, על מצב רוחו. אתה יודע שמדובר על דיקטטורים, מי כמוך יודע, היית מאוד בכיר באמן, הרבה פעמים בדיעבד זה לא... לא כדיקטטור. לא.
בדיעבד הרבה פעמים מתברר, אתה יודע שזה לא כל כך היה מעוגן במציאות. אגב, ראיתי עכשיו שהדיילי מן מפרסם שהוא הכניס את המשפחה שלו לבונקר. תראה, בהנחה שהתדרוכים האלה באים משירותי מודיעין האיכותיים, אני מתייחס ברצינות, אבל גם בלי מודיעין, לא צריך מודיעין. הוא טעה בוודאות לגבי אז אוקראינה. אז אני מדבר עכשיו על מצב רוחו. תראה, מצב רוחו לא יכול להיות משופר עם תמונת העולם. אתה אומר, לא צריך מודיעין בשביל זה, זה common sense. רפי, בתדרוך הם טענו, יש לנו גישה טובה מאוד לדעת מה קורה אצלו. זה מה שהם אמרו. אני אומר ששירותי המודיעין האלה במיוחד מצטיינים במשבר הזה, ויכול להיות שזה מידע אסטרטגי שהם מציעים אותו כדי לעורר תסיסה ברוסיה, ואולי להפיל אותו, אנחנו מכירים בתולדות ברית המועצות לשעבר, היו שליטים. אגב, שליטים. מניסיונך, אומרים שפוחדים להגיד לו את האמת, שהוא לא כל כך אוהב לשמוע מה קורה בשטח, שאף לא אחד לא באמת לא מספר לו. במדינות האלה היו עוד מדינות קרובות, ויש תמיד תופעה שאנשים שמואבים בתיאוריות של עצמם, לא רוצים לשמוע לפעמים את המודיעין, גם אם הוא צודק. במשטר ברוסיה, האם יש מישהו שמעז להגיד לו, אדוני הנשיא, רב הכוח ורב העוצמה, אתה הולך להתקל בבעיות במדינה שהוא הגדיר אותה כלא מדינה וכת העם האוקראיני כלא עם, אני חושב שהתיאורים האלה יש בהם גרעין של אמת. עמית, בוא נדבר רגע על פוטין, אוקיי? לכאורה הייתה תחושה שהוא מאוד קרוב עם בנימין נתניהו, אבל אתה בודק את זה היסטורית, הוא היה קרוב עם שרון, הוא היה קרוב עם אולמרט, אפילו שהוא לא היה בתפקיד, הוא הזמין אותו. נורא מוצלח היה ביקור בסוצ'י של נפתלי בנט. תראה, ההיסטוריה של ראשי ממשלה ישראלים עם ולדימיר פוטין היא שמגיעים מאוד בחששות, ואז הפגישה היא מאוד מאוד לבבית, ואז אתה חוזר לארץ ואומר, רגע, רגע, מה בעצם קיבלתי פה חוץ מקוס וויסקי ורוח בווילה בסוצ'י? לא הרבה. אתה יודע, אפשר לספור, להגיע לצבעות של שתי כפות ידיים, לנסיעות הבעולות בישון ליל במטוס פרטי שנזכר במיוחד לראש ממשלה, שרון, אולמרט או נתניהו. בהתחלה זה היה על ה-S300 שנמכר לאיראנים אחרי שנים, ותמיד פוטין מלא הבנה, ותמיד מזכירים את ה... אתה יודע, את לא נשכח מה עשו חיילי הצבא האדום. במבחן התוצאה, כשאתה מסתכל על זה, כל ראש ממשלה יגיד לך שפגש את פוטין שהכל טוב ויפה. אבל כמה נוצרת להיזהר, כימיה... אבל כל הנשק בעיקר, שמטריד את ישראל הוא נשק סובייטי. כמה נוצרת כימיה, בעיקר יש. שמן הסתם השיחה היא תמיד עם מתורגמן. עם אלקין עם עסקיות. נכון, תמיד יש את ה... זה עניין עם מתורגמן. שרון ידע קצת רוסית, אז חלק מאוד מסוים מהשיחות התנהל איתו, אבל היחס הוא תמיד, אתה יודע, של כבדהו וחשדהו. אבל אתה יודע, מנסים להציג אותו, אתה יודע, כלא לגמרי שפוי, כקריזיונר, כאימפולסיבי. אף ראש הממשלה ישראלי לא חזר מפגישה עם ולדימיר פוטין. הם הגיעו כל כך מבוהלים שהם חזרו, הם נשמו לרווחה. לא, ואף אחד גם לא חווה איזו התפרצות זעם, זה, אגב, דבר שהיה בעבר פעם עם נשיאים אמריקאים. זה לא היה איתו, אבל זה ההוכחה אולי שהדיפלומטיה זה לא רק אותו קשר אישי וחם בארבע עיניים, שכמו שציינת היטב, כל אחד מראשי הממשלה בדור האחרון היה משוכנע שהוא החבר, שבאמת הוא הנפש התאומה העובדת של ולדימיר פוטין, שהוא יושב לו בודד שם, כמו שאמר הרד, ואז הגיע אהוד או אריק או ביבי או נפתלי, וזהו, נפלו זה על צווארו של זה. ג'ורג' דאבליו בוש אמר אחרי הפגישה ביניהם, אני רואה את הנשמה שלו דרך העיניים, עד כדי כך הוא נשמע. וביידן קורא לו רוצח. וביידן אמר שהוא לא מצא נשמה. עכשיו תראה, עכשיו אם מסתכלים על זה, היה איזשהו שלב בעשור שעבר, שבו אמר מי שאמר לנתניהו, תראה, תפנה אליו כל הזמן דרך המשקפת של אתם הצלתם את העם היהודי במלחמת העולם השנייה. תסתכל על כל הביקורים שלו, אנדרטה בלנינגרד, בגן סאקר בירושלים, ובנתניה, והוא תמיד מגיע והדירה למורה, למורה שהייתה לו. אבל במיוחד התוצאה, בסוף, הנשק כן, עדי, ואת דווקא קצת הולכת לארכיון, ואומרת קצת, שנייה אחת, כן. ואומרת, אל תתבלבלו, הוא יודע אנגלית. הוא יודע אנגלית, ומצאנו באמת קטע של פוטין באנגלית, ולא רק באנגלית, גם שר, ואני רוצה שתשימו לב מי בקהל מוחאים לו כפיים מסמלי התרבות המערבית שהוא כל כך מנסה להתרחק ממנה, בעשור האחרון לפחות, שימו לב. I found my field. שיר אמריקני משנות ה-40, רפי. כן, עמוס, זה יתרון.
שהוא גם משתמש במתורגמן, וגם אם... אני השתתפתי פעם אחת בפגישה איתו, הוא היה שקול, הוא פתאום פנה אליה באנגלית ואמר שאיזושהי חוות דעת מודיעינית שנתתי היא לא נכונה. אגב, הייתה נכונה, אבל לא העזתי לחלוק עליו. טוב שכך, אחרת אולי לא היית איתן. זה בגלל שהייתי עם שר הביטחון. איזה שר הביטחון, אגב? זה היה ברק. והוא היה, הוא מאוזן, וגם לצד מה ש... מה שצויין כאן, גם הגענו איתו לתאום אסטרטגי. כפי שמקורות זרים מדווחים, בסוריה, היכולת שלנו לטפל באיראן, יחסית ביעילות מרשימה, אפילו לא יחסית, נעוצה בתאום אסטרטגי עם רוסיה, שיש לה אינטרס לצמצם את הנוכחות האיראנית בסוריה, שוב אני אומר, לפי מקורות זרים, עם המלצה כן להקשיב לזה, ובנוסף לכך, יש עוד תחומים שבהם התאום האסטרטגי, לכן המדיניות של הממשלה הנוכחית היא נכונה. תכף אומרת, נגיע לנקודה לא, הזו, אבל מה שהשתת אותי בדברים שאמרת, שהוא דיבר אליך באנגלית? כן, אבל רק שני משפטים של, הוא לא הקדיש לי יותר מדי תשומת לב, שאנשים לא יחשבו. זה רק על איזושהי חוות דעת מודיעינית שהייתה חשובה אז בדו שיח, והוא אמר שהיא לא נכונה מיסודה. כן, בינתיים שים לב, אפרופו המדיניות הישראלית, כן, התסכול בצד האוקראיני, השגריר היום, שמאוד מתקשה לקבל את העובדה שהישראלים לא מכניסים פליטים אוקראינים לכאן. We was disappointed yesterday with the decision of the Minister of Interior that explained that they will not allow Ukrainian refugees to come to Israel. You will remember the times of the Second World War when the Ukrainians were saving massively the Jewish lives during the Holocaust. Ukraine is on the fourth place. Almost 4,000 people have been called at the rightest among the nations. So while we saved the Jewish lives at that time, we are willing you to help the Ukrainians to overcome this tragedy now. קודם כל, ברור ירון שהוא מדבר בכאב גדול. כן, ובשלב מסוים במסיבת עיתונאים הזה הוא אפילו מוחה דימה, כמעט פורץ בבכי. כמה אוקראינים לא נתנו להם להיכנס לכאן? אז זהו, כאן זה, בוא נגיד ככה, יש הבדלים בין, בגרסאות של שני הצדדים. על פי הנתונים של רשות האוכלוסין וההגירה, נכון לאתמול אנחנו מדברים על 14 אוקראינים שלא נתנו להם להיכנס. שמה הסיבה? מתוך 77. הסיבה היא שכאשר מתחקרים אותם בנתב"ג, מבינים שהם רוצים להשתקע בארץ. וזו בדיוק הטענה של השגריר האוקראיני ושל חברי הכנסת, לאילת שקד. הם אומרים לה, כל המוסד הצג הזה של להשתקע כשמדובר בפליטים, צריך לעבור עיון מחדש. בואו תגמישו את הקריטריונים. מצד שני אומרת, יש להם את כל אירופה. אירופה פתוחה עכשיו, אז מה הבעיה? נכון, אבל אם אתה גר בארץ, ויש לך חברים באוקראינה, ואתה מוכן לארח אותם כאן לתקופה מוגבלת, אז יש להם מקום ללון בו ולהיות בו עד יעבור זעם. לא בטוח שיש להם מקום כזה. מצד שלישי, העניין של צודק וחכם. שווה על 14 אוקראינים לחטוף את הביקורת הזאת? יפה, ולכן נדמה לי שהתעשתו יחסית מהר, כי כבר היום יש נועל חדש, והנועל הזה אומר שנותנים לכולם להיכנס עם ערבות בנקאית של 10,000 עד 50,000, תלוי במקרה, לכל פליט שנכנס של אותו גורם שמארח אותם כאן בישראל, וכך לכאורה יכולה להיות איזושהי בקרה יותר גדולה לאפשרות שהם ישתקעו בישראל. יש דיון אחד שבצמרת הישראלית מכחישים בתוקף שהתנהל, ואני משוכנע שהוא יתקיים. והוא עוסק בשאלה, מה יקרה אם חלילה אוקראינה טיפול, ומישהו מהצמרת האוקראינית, שגדושה ביהודים, בין אם זה שר ההגנה, זלנסקי עצמו, היועצים של זלנסקי, יבקש לעלות לפה מתוקף חוק השבות. מה יעשו אז? כל הגורמים הבכירים אומרים, מה פתאום לא התעסקנו? אני אומר לך שכן דנו בזה, וכן דיברו על זה, כי המשמעות, אפרופו פוטין, היא מרחיקת לכת. כן, ובינתיים שימו לב, תמונות בשידור חי בטלוויזיה האוקראינית, כן, זה כבר כנראה קורה. קרן, פיצוצים בקייב. כן, לפי הדיווחים זה כנראה פיצוץ ליד מתקן הטלוויזיה של אוקראינה. צריך להגיד, לפני כשעה משרד ההגנה הרוסי אמר, ביקש מהתושבים שגרים ברדיוס מסוים שבו שוכן מרכז הטכנולוגיה של אוקראינה, וגם מטה הביטחון להתרחק משם, שהם מתכוונים לתקוף, וכנראה שזה כרגע מה שיוצא לפועל, חלק מתקיפה מתוכננת של חיל האוויר הרוסי, במסגרת עליית המדרגה שרואים היום גם שם וגם בחרקוב. כן, ובואו נדבר עד כמה אנחנו עוזרים, אם בכלל. דוגמה אחת, דווקא מבריטניה, שימו לב, עיתונאית אוקראינית נסערת במסיבת עיתונאים עם בוריס ג'ונסון. Putin children are in Netherlands, in Germany. In mansions. Where are all these mansions seized? I don't see that.
I see that my family members, that my team members are saying that we are crying. We don't have what to rob. Well, this is what is happening, Prime Minister. Well, thank you. Thank you very much for your questions, and thank you for getting here today. And I'm glad that you have been able to get here. And look, I just want to say that I'm acutely conscious that there is not enough that we can do as the UK government to help in the way that you want. And I've got to be honest about that. כן, ירון, אני חושב על מסיבת עיתונאים עם נפתלי בנט, עם עיתונאית מאוקראינה שאומרת לו, לא מיהרתם להזדהות, לא מיהרתם לגנות, וגם שאתם כבר שולחים לנו ציוד, אפילו אפודים וכסדות, אתם לא מוכנים לשלוח לנו. נכון, אז תראה, לגבי האפודים והכסדות, אז אומרים בישראל, אנחנו לא רוצים לשלוח שום ציוד שיכול להתפרש כעזרה צבאית, למרות שגם השגריר באותה מסיבת עיתונאים אמר, זה הולך לאוכלוסייה שמתגוננת, לכוחות השיטור שלנו, לא בהכרח לא לחיילים או לא רק לחיילים. אגב, בשיחה של זלנסקי, עם בנט, ואני לא בטוח שהדבר הזה שמו עליו מספיק דגש, זלנסקי ביקש ממש נשק, מערכות נשק מבנט, מישראל, אני לא חושב שניתנה תשובה. והנה עוד תמונות, שימו לב, מקייב. זה מה שקורה שם, פתחנו את המהדורה בהזהרה של הרוסים, שהם מתכוונים להפציץ שם אתרים וקראו לאזרחים מסביב לעזוב, וזה כבר בשידור חי משם.